מצילים את בני הנוער. עובדה, יותר קל לחשוף ולפתות בני נוער מאשר מבוגרים. עובדה, חברות הטבק והאישון מתמקדות בפיתוי של בני הנוער. עובדה, חשיפה והתנסות מובילות להתמכרות. החוק החדש לאיסור פרסום ושיווק מוצרי טבק ועישון מונע חשיפה והתנסות. חפיסות אחידות. איסור הצגה למכירה. איסור פרסום. החוק החדש מבטיח עתיד בריא יותר לילדינו.